ציונית זה אומר שאני תומכת בזכות העם היהודי ומאמינה שהיא לא מדינה משלו בארץ הקודש, ארץ ישראל. זה זכות ולא חסד. העם היהודי סבל במשך כל ההיסטוריה. וגם בימים אלה צערי דפות רצח עם. עד עכשיו הרבה מעוניינים להשמדת מדינת ישראל והעם היהודי. אז מגיע לו מדינה משלו, עוד פעם זה זכות ולא חסד. אני רוצה להגיד, בתור ערבייה המוסלמית שאני פעילה בהסברה הישראלית, בארץ וגם בחו"ל, אני רוצה להגיד לכל הערבים, וגם במיוחד ערבי ישראל, להתעורר. אנחנו נמצאים בגן עדן. מיליון ערבים ישראלים חיים במדינות ישראל, הם יהודים והם לא סובלים כמו ערבים שלמעשה נשלטים על ידי ערבים. במדינת ישראל יש חופש ביטוי, דת, רק בישראל, המוסלמים, הנוצרים, הדרוזים, חיים בתנאים שבמדינות ערב לא מקבלים. ערבי ישראל לא מוכנים אפילו לעזוב במדינת ישראל, כי גן עדן כזה לא נמצא, והם יודעים את זה. אני חושבת שאזרחי מדינת ישראל, ללא הבדל דת, צריכים להיות קודם כל ישראלים, כמו שמוסלמי או יהודי שחיים בצרפת הוא מוסלמי צרפתי או יהודי צרפתי. רק בישראל יש דמוקרטיה אמיתית בקבלת האחר השונה, ולא הבדל גזע, מין, דת, צבע. כמובן לא הכל מושלם, ויש מה לשפר, אך מדינה מושלמת מכל הבחינות קיימת רק בתיאוריה ולא בחיים אמיתיים. בשבילי, דגל המדינה הוא דגל שלי, והתקווה הוא האמנון שלי. אם טובה, אם רעה, ואם קלה ואם קשה, ואם זולה ואם יקרה, זוהי ארצי. ישראל היא המדינה של כל אזרחיה. חייבים אנחנו, בני המיעוטים, למלא את חובתנו כאזרחים. כשאני אומרת מיעוטים, זה מדובר דרוזים, בדואים, נוצרים, מוסלמים, צ'רקסים. מוטלת עלינו חובה לאומית אזרחית לתרום ולשרת בצבא ולכל שירות אזרחי אחר. כדי לקבל זכויות, לשלם את החובות שלך. הרבה מבני המיעוטים השתלבו במערכת הביטחון והתפקידים בכירים. מצד אחר, הרבה מבני המיעוטים השונים מקיום המדינה נלחמו והרבה נפלו על הגנת המדינה. אזרחי מדינת ישראל, ערבים, דרוזים, מוסלמים, נוצרים, צ'רקסים, בדואים, הגיע הזמן להתאחד ולא נאפשר לאף אחד ולכל גורם לשבש את החיים שלנו במדינת ישראל. חייבים לעצור שפיכת הדמים ולהרגיע את הרוחות. נילחם שנחיה כולנו ביחד באהבה ושלום. אל תיתנו לקיצונים לשלוט על המצב. ואל תוותרו להם, ותורים זה כמו אור ירוק בהזמנה לתקוף. אל תיתנו להם לכתיב לנו את החיים, חיים של טרור ושנאה ומלחמה מיותרת. מפה אני מנצלת את הבמה ופונה ליועץ המשפטי לממשלה לתת הוראה מיידית למשטרת ישראל ולפתוח בחקירה נגד, צריך להגיד, חלקי מחברי כנסת הערבים בדין הסתה לאלימות. בושה וחרפה. ביטחונם של אזרחי מדינת ישראל נפגע כתוצאה מכל ההסתות של חלק מחברי כנסת הערבים נגד מדינת ישראל. הם מתפרנסים פרנסה מכובדת, מפוארת, וגם מסיתים בכל העולם. ולערבי מדינת ישראל, שמדינת ישראל היא מדינה כובשת, גזענית, מדינת אפרטהייד, העובדה שיש לנו חברי כנסת ערבים בכנסת, זה אפרטהייד שלנו. שאין פה חופש ביטוי. הם רודפים מיעוטים, ככה טוענים, והם מסיתים עכשיו לאינתיפאדה השקרית בשם האקצא. כפויי טובה, בושה וחרפה. מדינת ישראל היא המדינה היחידה בעולם שהיא מכבדת חופש דת, והיא השומרת היחידה על כל המקומות הקדושים, כולל האקצא. מדינת ישראל והעם היהודי וראש הממשלה אין להם שום מטרה וכוונה להרוס את האקצא ולא אף מקום קדוש. חייבים להפסיק את ההסתה השקרית והפרועה הזאת שגרמה וגורמת לגל הטרור הנוכחי. חייבים להשתיק את חוליות הטרור בכנסת. חייבים להשתיק את הנאום הנאצי של
שונאי ישראל, אנחנו נמצאים תחת טרור יום ולילה, הם לקחו החוק לידיים. אני פונה לערבי ישראל, למיעוטים במדינת ישראל. אל תתייחסו להסתה ולשקר של הקיצונים. אנחנו בגן עדן. תראו מה קורה במדינות ערב. תעריכו מה שיש לכם ביד ותגידו תודה שיש לנו מדינה ישראל ועם נפלא שמקבל אותנו באהבה ועם דוגמה לאנושות. חייבים גם לתמוך בחיילים שלנו ששומרים עלינו בגופם יום בלילה בלי הבדל גזע, דת, צבע. הם עוברים התעללות במסגרת שולטם. הצבא שלנו הוא הצבא הכי מוסרי בכל העולם. אני בשבילי עם הילדים שלי ועם ילדים של כל אימא ישראלית ציונית. הטרור והרצח, וזה אני אומרת לכל מדינות ערב, ואני יודעת שזה מחיר כבד, אבל זאת האמת, ואני נלחמת לאמת שלי. הטרור והרצח זה לא הדרך של העם היהודי וראש ממשלתי הגר היקר. זה לא הדרך שלו. זה לא הדרך של מדינת ישראל. כל פיגוע שנעשה על ידי חולה נפש יהודי פוגע בלב כל יהודי ציוני אמיתי, אני בטוחה. העם היהודי ברח, לא בחר בדרך הטרור ולא איבד את האנושות שלו. העם היהודי, למרות שהוא הכי סבל פיגועים וניסיון להשמדת עם שלם, למרות זאת הוא כבוד לכל האנושות. העם היהודי נלחם ומחפש שלום, והוא מייצג אותי ואתכם ואת מדינת ישראל בכבוד. אל תיתנו לחופש ביטוי בדמוקרטיה להפוך לחופש שנאה והסתה. כולנו ביחד באש ובמים, אפילו שיש מחלוקת, יד ביד באש ובמים ננצח. יד ביד ננצח האנטישמים בכל העולם. יד ביד יכולים לבנות עתיד טוב לנו, ילדים שלנו. יד ביד יכולים לחיות באהבה ובשלום. תודה רבה לכם, מאחל לכם אהבה ושלום.